במדבר הרחב של בבל העתיקה צעדו זה לצד זה שני סוחרים יהודים, כל אחד עם גמל עמוס סחורות. החול נפרס עד האופק, והשמש הכבדה ליוותה אותם בדרכם הארוכה אל העיר הגדולה. שם קיוו למכור את מרכולתם ולהתפרנס בכבוד. האחד נקרא טוביה, איש ישר, טוב לב, כזה שמאמין באנשים לפני שהוא מאמין במסמכים. השני נקרא לבן, סוחר חד לשון ומחושב, כזה שיודע תמיד איך לצאת מורווח. במהלך הדרך, כשעוד לא נראתה בבל באופק, פנה לבן אל טוביה ואמר לו בקול שקט, ידידי, נקלעתי לקושי זמני. האם תוכל להלוות לי 100 מטבעות זהב? אחזיר לך אותם מיד בימים הקרובים. איך שנגיע לעיר, אני נשבע לך. טוביה לא ביקש שטר, לא ביקש עדים, ולא דרש ערבויות. הוא פתח את שק הזהב שלו, הוציא 100 מטבעות נוצצים, והניח אותם בידיו של לבן, מתוך אמון פשוט בין בני אדם. כעבור כמה ימים בבבל, לאחר שהסחורות נמכרו והדוכנים נפתחו, ניגש טוביה לדוכן של לבן. בפשטות ובנימוס ביקש, לבן, הגיע הזמן להשיב את ההלוואה. לבן הרים אליו מבט קר ואמר, איזה הלוואה? מעולם לא לקחתי ממך הלוואה. אתה מדמיין, תסתלק מדוכני. טוביה נותר קפוא במקומו. האמון הפשוט שנתן נרמס. בלית ברירה פנה טוביה אל השופט הגדול של בבל, אדם ידוע ביושרו ובחוכמתו. השופט הורה לזמן את לבן אל היכל המשפט, ושניהם עמדו לפניו. טוביה סיפר כיצד נתן את הזהב במדבר. לבן הכחיש הכל בביטחון מלא. השופט שאל את טוביה, האם יש לך מסמך, עדים? טוביה השיב בכאב, לא אדוני, רק הדרך במדבר ואמון באדם. השופט שתק רגע ארוך, ואז אמר בקול רגוע, טוביה, לך אל המקום שבו ניתנה הלוואה. קח משם חול והבא אותו לכאן. החול יספר מה ראה. האולם רחש בתמיהה, גם טוביה הופתע, אך קיבל את הדין ויצא לדרכו. כעבור כ-20 דקות של המתנה, שואל השופט את לבן כבדרך אגב, מה דעתך? האם טוביה כבר הגיע למקום? לבן השיב בלי לחשוב, לא נראה לי, המקום הוא די רחוק. השופט הרים אליו מבט חד, האולם השתתק. איך אתה יודע שהמקום רחוק? שאל השופט לאט. אם אתה טוען שמעולם לא היית שם, וההלוואה לא קרתה, מאין לך המרחק? לבן החביר, המילים שיצאו מפיו הפלילו אותו. השופט קם על רגליו והכריז, האמת יצאה מפיך בלי שהתכוונת. על ששיקרת לבית המשפט ועל שביזית את הצדק, אתה תשלם חזרה לטוביה פי 10, 1,000 מטבעות זהב. שיהיה זה לקח לכל מי שחושב שאפשר לשקר ולהגיע רחוק. משפט צודק אינו תמיד מחפש מסמכים, אלא את האמת. לשקר אין רגליים, הוא אולי יכול לרוץ, אבל תמיד נופל בדרך.